אתמול במשחק של מכבי חיפה נגד פנתנאי קוס, אריק שורנוב קוראה את הצולבת ואני אסביר לכם למה אני לא מחכה ל-MRI. תראו עכשיו את הקריסה של זאת של ברך שמאל, זה ללא ספק קרע בצולבת. עכשיו צולבת זה אחת מארבע רצועות שמעצבות את הברך, ה-LCL פה מתחתי, ה mcl פה מתחתי ושתי הצולבות מקדימה. והיא אחראית לזה שהברך לא תברח קדימה. ככה. אז היום הוא יעבור MRI ומכבי חיפה תחליט מה לעשות איתו, כנראה הוא יגיע לניתוח, מה שאומר ששמונה חודשים של שיקום. וזה אומר שבפועל הוא סיים את העונה ולא ישחק כבר, אבל הוא יחזור להיות מה שהוא היה. אם יותר מעניין אתכם על צולבת, אתם יכולים לראות את הסרטון שעשיתי על דוד סילבה, אני מסביר שם הכל על שחזור צולבת, על הניתוח והכל. בהצלחה.